אנחנו בשידור. פרופסור אלון קדיש, אורחנו, היסטוריון צבאי, מאחור להיסטוריה מהאוניברסיטה העברית, אני ביקשתי לשוחח איתו על הספר הזה, שאומנם התפרסם כבר באנגלית לפני 5 או 6 שנים, ורק עכשיו הוא תורגם, מצאתי שהוא מרתק, ויש בו אולי גם השלכות לימינו. הכותב הוא עיתונאי ששמו דיוויד צזרני, הכובע של מייג'ור פארן. הוא עוסק בפרשת חטיפתו של הנער אלכסנדר רובוביץ' בשלהי המנדט הבריטי. מדובר על שנת 1947, מאי, נער צעיר בן 16, ירושלמי, שקשור ללחי, יוצא להדביק כרוזים בשכונת רחביה, לא רחוק מבנייני המוסדות הלאומיים, ברחוב אוסישקין שם. ראו אותו נחטף על ידי מכונית שעצרה, ואחר כך התברר שכפי הנראה, מי שישב שם זה אדם ששמו מייג'ור פארן, רוי פארן, והספר הזה עוסק בדמותו של האיש הזה, ומה הביא אותו לארץ ישראל, ומה קרה שם. טוב, אז בקצרה, מהו הסיפור? מי הוא האיש הזה? רוי פארן מייצג סוג מסוים של חייל במלחמת העולם השנייה, שמאוד נהנה מהמלחמה. וכשהסתיימה המלחמה, קודם כל טעמם הסתיימה מוקדם מדי, ושנית, היה להם בדיוק לאן לחזור. ורצו להמשיך את צורת החיים הזאת, ואת כל מיני המפתקנים. אם מסתכלים על הצדדים בארץ ישראל, והם לא רק בארץ ישראל, אז יש אותם גם בצד היהודי, גם בצד הערבי. והוא התגייס עם עוד אחרים. הוא צריך לומר שהוא אחד החיילים המאותרים בצבא הבריטי. כן, כן. יש קומנדו. יש קומנדו, וזה מעיד על אופיו. זאת אומרת, מאוד נועז, ומצד שני גם מאוד פזיז. צריך לומר אבל שזה היה בתקופה ש...